9 ביולי 2023. אני מתכבד לפתוח את ישיבתה השבועית של הממשלה כאן בירושלים, בירתנו המאוחדת לנצח נצחים. אדוני ראש הממשלה, בבקשה. תודה. בראשית דבריי אני מבקש לשלוח תנחומים בשם כל הממשלה ועם ישראל למשפחות של רב סמל דוד יהודה יצחק מבית אל, לוחם סיירת אגוז שנפל בג'נין, וסמל ראשון שילה יוסף אמיר מקיבוץ מירב, לוחם בסיירת גבעתי שנרצח בפיגוע בסמוך לקפונים. עם ישראל מחבק מעומק הלב את המשפחות, וכולנו מצדיעים לכוחות הביטחון שנלחמים בטרור סביב השעון. אני מבקש להבהיר שוב את המדיניות שלנו. כל מי שרוצח ישראל, כל מי שמבצע טרור, יגיע לאחד משני המקומות, או לכלא או לקבר. זאת מדיניות הממשלה, ואנחנו מיישמים אותה בשלוש דרכים. ראשית, אנחנו באים חשבון עם המפגעים עצמם, בלי יוצא מן הכלל. שנית, אנחנו פוגעים במשלחי הטרור ובתשתיות הטרור. שלישית, אנחנו יוזמים ומפתיעים. אנחנו קובעים את העיתוי לפעולות שלנו, כפי שעשינו במבצע מגן וחץ נגד הג'יהאד האסלאמי בעזה, וכפי שעשינו במבצע בית וגן נגד המחבלים בג'נין. אנחנו משנים את המשוואה, וכך נמשיך לעשות. במקביל, אנחנו ממשיכים להיאבק ביוקר המחיה. אנחנו נכנס השבוע שוב את ועדת השרים ליוקר המחיה כדי לזרז את החקיקה, את הסרת הרגולציה, את אחידות התקנים בינינו לבין אירופה. מה שטוב לאירופה, טוב לישראל. הכוונה שלי לקיים את הוועדה הזאת בישיבה שבועית עד הפגרה. לגבי הפגרה אני גם מוציא מכלל אפשרות. אנחנו מחויבים להילחם ביוקר המחיה. הממשלה תאשר היום את השתתפותנו בוועידת האקלים COP28, ועידה בינלאומית שתתקיים באיחוד האמירויות. אנחנו מחויבים למאמץ הבינלאומי החשוב הזה להפחתת מזהמים ולהגנת הסביבה. הממשלה תקבל היום עדכון מהיועצת המשפטית לממשלה וגורמי האכיפה לגבי מדיניות האכיפה כלפי איומים ופגיעה בנבחרי ציבור, קריאות למרי אזרחי ואי ציות לחוק, חסימות כבישים ושביתות בלתי חוקיות. אני מבקש להעביר כמה דברים. הזכות להפגין במסגרת החוק היא זכות מקודשת לכל אדם ולכל ציבור, ואנחנו מגנים בתוקף כל אלימות כלפי מפגינים מצד זה או אחר. הזכות הזאת שמורה הן למתנגדי הרפורמה והן לתומכיה. הממשלה לא מעלה על דעתה להגביל זכות זאת, אבל הממשלה כן מבקשת לקבל דיווח מהי מדיניות האכיפה ביחס להפרות החוק, ביחס להפרות חוק שפוגעות בזכויות היסוד של מיליוני אזרחים ושמתבצעות כמעט על בסיס יומי במהלך ההפגנות. הפרות אלה מתבטאות בחסימת אורכי תחבורה ראשיים במדינה, בשיבוש נמל התעופה, בקריאה לאי תשלום מיסים, בהטרדת אישי ציבור וסביבתם, בקריאות להמרדה, בארגון סרבנות במטרה להשבית יחידות שלמות בצבא, והפרות חוק בתחומים רבים אחרים. הציבור צריך לקבל מענה לשאלה, מהי מדיניות האכיפה? והאם זוהי מדיניות אחידה? כי במדינה דמוקרטית לא ייתכן מצב שבו יש מדיניות אכיפה אחת כלפי ציבור מסוים ומדיניות אכיפה שנייה כלפי ציבור אחר. כי לכולם ברור, אכיפה בררנית היא פגיעה אנושה בדמוקרטיה ופגיעה אנושה בשלטון החוק. ועל כן ביקשנו מהיועצת המשפטית לממשלה לתת דיווח לממשלה בנושא זה. תודה רבה. Sure, I'll be back.